מטביעה כפות צעיות באתרי הבנייה תחת הבלטות. אני כאן בין החורשות, הכבישים והשדות, אני אל על הדירה בליבך. אני כאן בין החורשות, הכבישים והשדות, אני אל על הדירה בליבך. מאז ומעולם אני איתך, בעולם הזה ובעולם הבא. אני נושמת אליך וממך, זו אני שמנשימה אותך. תראה אותי, תהיה איתי, תלך איתי בתוך גני. זאב בון. איזה יופי, איזה יופי של שירה. זאב, בבקשה. טוב שהתעקשתי. אוקיי. לפני, אני חושב זה היה 10 שנים, היה אירוע בזאוויה בעכו, וניתאי הגיע, וכאילו זה היה מין כזה סשן חופשי, כל אחד יכול לשיר, והוא שר, ומאז העולם התהפך, אבל אנחנו נשארנו חברים. ועומר, אם היה מסתכל עליך עכשיו מהשמיים, הוא היה מאוד גאה בך. כן, באמת, ושאתה שרת את השיר שלך, זה יצא משהו אחר. החיים שלך יצאו החוצה. לכן היה לי חשוב שתשיר ככה. אומרים, עומר לימד אותנו משפט, שכל נביא, יש לו תכונות, אבל לא כל בעל תכונות הוא נביא. ויש לפעמים דרך המוזיקה, או דרך משהו שבן אדם עושה משהו אחר מצטרף. ואתה דוגמה, אני חושב, יפה לזה. כן? אוקיי, קודם כל אני מאוד מאוד שמח שבאתם. פחדנו שלא יבוא אף אחד. שהתחלתי את הדרך לפני הרבה שנים, אז פרסמתי ערב אהבה באסלאם, זה היה סוף שבוע בקיבוץ ענבר, ואף אחד לא הגיע, נרשם זוג, וכמה שעות לפני כן צלצלו אליי מתוכנית ערבסקה שהם רוצים לצלם. אז היה חבל לוותר על ההזדמנות, והיה לי אז חברה של גינון, והיה לי הרבה פועלים בדואים. אז הבאתי, כל הפועלים בדואים באו, והבמאי שיתף פעולה, וככה התחילה הקריירה שלי כמומחה לסופים. אז הפעם אמרתי לענבל שתביא את החברים שלה, היא לא הביאה את החברים שלה, אבל אתם הגעתם, ויש פה באמת חברים של המון שנים. קודם כל פלג, שהוא חבר שלי כבר מהאימן, ומצלם בכל הטיולים, ויש לנו גם ערוץ יוטיוב, אפשר להסתכל. ואבי, שזה אחד הנשמות, המלאכים ששומרים עליי, תמיד הוא שם ברגעים משמעותיים, למשל שהוצאתי את הספר על הזאוויה, אז הוא דיבר וכתב דברים, ושהשלמתי את הדוקטורט, אז באופן סינכרוני, אני מאמין בסינכרוניות, אני גם עכשיו חוקר את הנושא הזה, אז דווקא אליו הגיעה הבדיקה, ואם לא היה הוא, לא הייתי עובר לפי דעתי. וקציעה שארגנה את הערב הזה, והיא הייתה חשובה בשנים האחרונות, ואילן כמובן, איפה אילן? אילן לוי, הוא תמיד הולך לעשן סיגר או לשתות קפה.
אבל מקליטים פה. אז לפני 5 שנים ישבתי עם אילן באמת, 6 שנים כבר, ואז הייתי בן 57, והיה לי איזו תחושה לקראת היום הולדת, שעכשיו מתחיל שלב חדש בחיים שלי, וזה נכון גם ל-65, גם ל-55, שאתה קטן, אז קובעים לך את החיים שלך, בבית ספר וההורים שלך והסביבה, בגיל 20-30 אתה בונה חיים חדשים, משפחה, ילדים, קריירה, זה חיים שניים אפשר להגיד, וזה גם זמן שאפשר לשנות. אחר כך פתאום הייתה לי תחושה שגם בגיל הזה, גיל סוף 50-60, אפשר לבנות חיים שלישיים. כי הילדים גדלו, עזבו את הבית, אתה כבר מבוסס כלכלית, ויש לך עדיין 30 שנה לפניך. כמו שסיפרת לכם, אבא שלי סיים את המחקר שלו בגיל 90, ועשיתי עד אז הרבה דברים, וישבתי עם אילן, אמרתי לו, תקשיב, עשיתי הרבה דברים, חוויתי חוויות, נחשפתי לדברים שאנשים רבים לא נחשפו להם, אם זה הסופים או דברים אחרים, ומה שאני מרגיש שאני צריך לעשות לקראת השלב הבא בחיים שלי, הבעיה שאנשים תמיד הולכים לחדש, הם יתחילו עכשיו משהו חדש, אבל בגיל 60 אתה לא מתחיל משהו חדש, או אם אתה מתחיל זה לא כמו שאתה מתחיל בגיל 20, כן? אז אמרתי, במקום להתחיל חדש, אני אסוף את כל מה שנעשה, אני אזכך את זה, אני אפתח את זה, ואני אבנה בסיס תשתית לקראת החיים השלישיים. אז אמרתי לי, אילן, יש לי תוכנית חומש קראתי לזה, עכשיו 5 שנים אני כותב 17 ספרים וגומר את הדוקטורט, וזה יהיה הבסיס שעליו אני אעבוד ב30 שנה אחר כך. אז הוא הסתכל עליי כאילו נפלתי מהירח, ובאמת זה מה שהיה, מזל שהיה קורונה, אז הממשלה נתנה תמיכה לתיירות שלא עובדת, אז יכולתי לכתוב, ומשהו דחף אותי, זה לא היה לכתוב מההתחלה, היינו בהרבה מסעות לסופים במרכז אסיה, עוד עם שייח בוכרי מירושלים לפני 20 שנה, ונחשפתי שם לדברים שאנשים לא נחשפו עליהם, אז התאים לכתוב ספר על הסופים במרכז אסיה. הייתי 15 שנה עם אחווה לבנה בבולגריה, התאים לכתוב ספר על המיסטיקה הנוצרית בבולגריה, הייתי בדמנור הרבה שנים, אז אספתי את כל מה שהיה לי, הוספתי לזה, זיככתי את זה, ביססתי את זה, בניתי את זה, יצרתי מעין יעלום איזשהו מבנה שיוכל להיות בסיס למה שיבוא בשלב הבא. ובאמת אני משתמש עכשיו בספרים האלה, בפרויקט שעכשיו אני עושה, שאני אספר לכם עליו בסוף. אני רוצה להתחיל בלדבר על ה-17 ספרים שהשלמתי לא מזמן, ואחרי זה על הדוקטורט. לי יש 2 בעיות בחיים, הבת זוג שהייתה צריכה לבוא, אבל היא לא יודע אם מתעכבת, היא תגיד לכם שיש לי יותר בעיות. אבל אומרים 2 או 2? זה אחת מהבעיות. מה? 2, אוקיי. בעיה אחת שאני חי בעבר. אני זוכר דברים וגם שומר דברים, יש לזה גם יתרונות. דרך אגב, אני חי בעבר, אם דברו אותי על התקופה הרומית, סבבה. דברו אותי על מה שקורה עכשיו, אני לגמרי בארט. מה הבעיה השנייה? שאני מקדים את זמני. זה שילוב קשה, כן? עכשיו, אם אתה מסתכל על העבר, ובוא ניקח לדוגמה את יפו, אוקיי? אנחנו פה ביפו. יפו עיר בת 4,000 שנה. במסגרת המחקרים שלנו, שלי, אז מה שגיליתי, שהיה פה מקדש על הגבעה, לפי הספרים זה היה מקדש לענת, אלה כנענית, אבל גילו שמה גולגולת של לביאה. הגולגולת הזאת דרך אגב נמצאת במחסנים פה ביפו, וחיפשנו אותה אילן ואני, ואם גילו שמה גולגולת של לביאה, זה היה מקדש לענת, וזה היה במאה ה-18 לפני הספירה, זה אומר שהיה פה מקדש לאלה סכמת, האלה לביאה המצרית.
לא משנה מה הסיבות, חקרתי וגיליתי שאכן היה פה מקדש לאלה המצרית סחמת, האלה לוויה עם כל הפסלים של הלוויה שאתה רואה בכל מקום, בוותיקן, בטורינו, במוזיאון המצרי. אתם יודעים על מה אני מדבר? אלה לוויה עם... היא הייתה אלה ששומרת על הסטנדרטים, היא הייתה עינו של רע, וכשבני אדם חטאו הוא שלח אותה להעניש אותם, והיא הרגה בהם וטפחה בהם, אבל היא נכנסה לאקסטזה ואי אפשר היה לעצור אותה, ואז מה שהאלים עשו, האל רע עשה, הוא נתן לה לשתות בירה אדומה, היא חשבה שזה דם, והיא נרגעה והפכה להיות חתלתולה, אלה שקוראים לה בסטט, או אלה מטיבה, אלת השמיים, שקוראים לה התור. במילים אחרות, היא הייתה הפראות, היצר, הדבר שלא ניתן לשליטה, היא אלה שלא ניתנת לשליטה, ודרך השתייה של הבירה, או דרך ריקוד, דרך מוזיקה, הכהנות שלה היו רקדות ושרות, כהנות של סחמת, היו מצליחים להרגיע אותה. זה גם מה שעושה השירה לפי הסופיות, היא מרגיעה את הנפש המצווה שלנו, לקדו אותה, הרגיעו אותה והפכו אותה למשהו אחר, שזה אלה מטיבה, אלה פרה או אלה חתלתולה. והמקור של הכעס שלה, דרך אגב, הוא היה מקור טוב, רק שבדרך זה איבד שליטה. זה היה לפני 4,000 שנה, וזה מאפיין את המחשבה המצרית שהם יכולים להסתכל על דבר אחד מכמה נקודות מבט. אותה אלה היא גם סחמת, היא גם התור, היא גם בסטט, יש לה פנים שונות והיא מופיעה בצורות שונות, תלוי בהקשר, בזמן ובצורך. לעומת זאת, לפני 2,000 שנה, היה פה מפלצת אחרת שהשתוללה והרגה בני אדם, מפלצת הים, ובכדי להרגיע אותה הקריבו לה את ביתו של מלכת אתיופיה, ביתה של מלכת אתיופיה, קסיופיה, קראו לה לכן השם יפו, מהשם של המלכה שהייתה פה. אתיופיה נחשבה בתקופה היוונית לכל צפון אפריקה, ולבת שלה קראו אנדרומדה, וקשרו אותה על סלע פה, להקריב אותה למפלצת שמאיימת לקלות את בני אדם, מפלצת הים, והגיבור פרסאוס, יש פה סלע שנקרא סלע אנדרומדה, הגיבור פרסאוס הצליח להרוג את המפלצת ולהציל את אנדרומדה, בעזרת הראש של מדוזה, אבל תשימו לב, יש פה משהו פראי שלא ניתן לשליטה, והורגים אותו, יש פה דואליות של טוב ורע, ובעומת זאת במצרים, לפני 4,000 שנה, משנים את הדבר הזה. יש חיבור של כמה נקודות מבט, יש דואליות משלימה, ופה יש לנו את התרבות היוונית, שהיא תרבות שכלית, שהיא השכל, הטבע שלו שהוא מפריד, הוא עובד לפי השוואות, והוא מפריד בין הדברים, ונפח להיות מלחמה בין טוב ורע לעולם, שאתה הורג את הרע, אתה לא משנה אותו. בכל מקרה, קצת רציתי לספר לכם על יפו, אבל מה שאני עשיתי דרך הספרים שלי, זה נגעתי בכל ספר בנושא אחר שקשור להיסטוריה האנושית, בין אם זה מצרים העתיקה, או תרבות יוון, או תרבויות של האסלאם, או תרבויות של הנצרות, או התרבויות הפגניות, ויש איזה חוט מקשר בין כל הדברים, והחוט המקשר שאנחנו חלק ממסע אנושי משותף של התפתחות והתקדמות. כשאתה מסתכל על ההיסטוריה, ואמר את זה איש חשוב היום שקוראים לו פייר דה שרדן, הוא מת כבר, אבל הפילוסופיה שלו הופכת להיות מאוד מאוד חשובה בעולם הקתולי.
כשאתה מסתכל על ההיסטוריה, וזה נכון גם לגבי ההיסטוריה האישית, ונתתי את הדוגמה של אבי או של ניתאי, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה, ואני עכשיו כותב 600 עמוד בדיוק על הנושא הזה בירושלים, אתה רואה שמה שקרה זה לא יכול להיות מקרה, יש יותר מדי צירופי מקרים, יש יותר מדי סינכרוניות, יש יותר מדי דברים שקשורים לדברים, יש יותר מדי דברים שמובילים לדברים, עד לשינוי מאוד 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 גדול שקורה לפני 200-300 שנה, מתחיל לקרות לפני 200-300 שנה, שזה המהפכה התעשייתית, שעד לפני 200-300 שנה, אז הדליקו מנורות שמן ורכבו על סוס, ופתאום יש מכונית ויש חשמל, והסביבה שלנו השתנתה. יש רפואה. אז יש, פייר דה שרדן טען שאם הוא היה אחד הפרה-היסטוריונים הגדולים, וגילה את אדם פקינג, הוא אמר שאם אתה מסתכל על ההיסטוריה, אתה רואה שההתפתחות שהייתה היא כל כך מופלאה, שזה לא יכול להיות במקרה, ויש חוטים מקשרים בין הדברים, שמושכים את הכל לקראת איזושהי נקודה בעתיד, הוא קרא לה נקודת אומגה, והנקודה הזאת בעתיד שולחת חוטים של סינכרוניות וגם של אהבה, שמושכים את הדברים לכיוונה, ואנחנו לפני השלב הבא בהתפתחות של כדור הארץ ושל האנושות, שאם אחד השלבים של ההתפתחות של כדור הארץ שתיווצר אטמוספירה פיזית שחיות, יוכלו לצאת מהמים, אז אנחנו הולכים לקראת שלב שתיווצר אטמוספירה של מחשבות, שבתוך זה בן אדם, הוא קרא לזה ננוספירה, שבתוך זה אדם יוכל להשיל את האגו שלו ויפתח מודעות חדשה. אני לא יודע מה יהיה בעתיד. עתיד זה עתיד, ואני לא חושב שמישהו יכול לדעת מה יהיה בעתיד, אני תכף אגיד לכם כמה דברים על העתיד. אבל אם אתה מסתכל על ההיסטוריה עד לשנות ה-80, שנות ה-90 של המאה שעברה, אתה רואה קו של התפתחות, עם כל הקשיים שהיו והמלחמות והמשברים, גם התפתחות פיזית וגם התפתחות מחשבתית. מה קרה, למה אני אומר עד שנות ה-90? כי בשנות ה-90 קרה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי, ומרוב שאנחנו בתוכו אנחנו לא שמים לב אליו, שזה המהפכה הדיגיטלית. פתאום יש לך את האינטרנט ויש לך פייסבוק, וזה משנה המון המון דברים. אני לא יודע אם אתם זוכרים את שנות ה-90, רובכם הייתם שם, משהו השתנה אז, ומשהו משתנה גם היום. היום אנחנו במהפכה נוספת של ה-AI, כן. עכשיו, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל דבר אחד ברור, שיהיה הרבה בלגן. ובתוך הכאוס הזה, טוב שיש איזשהו נקודת עוגן, איזשהו נקודות התייחסות שהן שפויות. וזה ניתן להשיג גם על ידי הסתכלות על ההיסטוריה, וגם דרך איזושהי הבנה של ארכיטיפים של תפיסה שלנו, או איך, מה זה הבן אדם ואיך המוח האנושי עובד, או איך התפיסה האנושית עובדת. וכאן אני מגיע לנושא של הדוקטורט. אם יש שאלות דרך אגב, עד עכשיו, לסדרה של הספרים, 17 ספרים. קודם אני שותה ואחרי זה אני שואל, זה כמו המוהל שהגיע לכפר, רואים את כולם בורחים, אז אומרים לו, למה אתם בורחים? קודם הוא חותך, אחרי זה הוא... אוקיי. זה בדיחות של גולני. כן. תכף. התייחסתי קצת מקודם. דרך אגב, אני נשארתי, הספרים שלי נשארו בשנות ה-90. זאת אומרת, אנשים לא קוראים היום ספרים, בטח לא עם תמונות, גם אילן דרך אגב, זה הבעיה שלו, שהוא נשאר בשנות ה-90. וזה ספרים של מידע, שאתה צריך לעבוד איתם, זה לא ספרים לעצלנים, זה ספרים שאמורים להוות איזו תשתית למחקר בעתיד, והם מהווים תשתית למחקר בעתיד,
שהם כלי עזר בטיולים. אם אתה מתעניין בנושא של מגליטים, למשל באנגליה, מעגלי אבנים, אז תקנה את הספר על אנגליה. אבל אתה צריך לעבוד עם זה, זה לא נותן לך את האוכל בכפית, ולא נותן גם את הריגוש שכולם מצפים ממנו כל הזמן. אתם יודעים, היום אם אתה הולך להזמין כוס תה במסעדה, פעם היית מזמין כוס תה, אתה מקבל כוס תה. היום שואלים אותך איזה תה אתה רוצה, תה לימון, בלי לימון, 2 סוכר, יש לנו תה מהמם שהגיע מסין, רק עכשיו, ונותנים לך, והמלצר בא באמצע, ושואל אותך איך התה ואיך החוויה, ואחרי זה הוא שואל אותך איך היה, ובסוף אתה אומר לו זה היה מצוין, אומר לך מכל הלב, כן? זה נהיה אירוע. כן? אבל הספרים הם לא אירוע, הם טובים, הם נוגעים בדברים, אבל יש בהם מידע חשוב שאפשר לעבוד איתו, חלק מהם יותר קלים לעיכול, חלק פחות, ומי שמתעניין בהיסטוריה העולמית ומרגיש שאנחנו באמת חלק ממסע אנושי משותף, אנחנו שוכחים את זה, שהייתי באוניברסיטה, למדתי ספרות אנגלית, נכון, זה חברה מערבית, אוקיי, אני מסכים, זה לא סין וזה לא הודו וזה לא דרום אמריקה, אבל כשאתה לומד על ג'יימס ג'ויס ושייקספיר ומילטון, אתה רואה שיש איזשהו קו של התפתחות, יש איזשהו מורשת אנושית משותפת, אוקיי? ועכשיו אני אכנס לנושא של הדוקטורט. הדוקטורט, הרעיון הבסיסי שלו, שכמו שבאומנות יש דבר שנקרא חוויה אסתטית, בדרך אגב יש גם התפתחות של אומנות לאורך השנים, שמתארים אותה חוקרי האומנות למיניהם. מה זאת אומרת חוויה אסתטית? והיה לי הרבה שיחות על זה עם בדודה שלי שהיא פרופסורית לאומנות, נירית דבי. אתה הולך ואתה מסתכל על איזושהי תמונה שאולי אפילו פיקאסו, אומנות מופשטת, ואתה מתבונן ואתה במצב הנכון, ופתאום הקווים מתחברים, פתאום איזשהו אידאה עולה מתוך ההתבוננות, פתאום יש איזושהי תובנה, פתאום יש איזשהו משהו אחר, ואתה יוצא לרגע מהכאן ועכשיו ואתה חווה. יש תיאור מאוד מאוד יפה של אחד מחוקרי האומנות שהוא יושב, הוא עומד בתחנת הרכבת והוא משועמם והוא אחרי יום עבודה ומבואס, והוא מסתכל על אור שיוצא מאיזשהו חרך שיש בקיר מהצד השני של הפסים, ופתאום הצורה היא פתאום מתחברת לו לאיזשהו מין כזה ספירלה של אור, והוא רואה איזושהי צורה של אומנות דרך החרך של האור הזה, והחלל פתאום משתנה, והוא יוצא לרגע מהכאן ועכשיו, והוא נגאל מהמצב היומיומי השגרתי שלו, הסתמי שלו, אל חוויה של הנשגב, אם תרצו. אוקיי? כשאני עשיתי את הדוקטורט על מקומות קדושים, אמרו לי, בשבילי מקומות קדושים זה בטבע. אמרתי, סבבה, אבל לא כל טבע זה אותו דבר. כשאתה תעמוד על הצוק במדבר יהודה בזמן הזריחה, יש מצב שאתה פתאום תשכח את עצמך, תשכח את הזמן, תשכח מה שיש לך לעשות, ותעמוד נפעם למול היופי של הבריאה. זה יקרה בסבירות פחות אם אתה תהיה ברמת המדבר בשעות הצהריים, שזה סבירות פחותה, שזה יקרה שם. לא כל טבע זה אותו דבר. יש מקומות בטבע שעושים לנו את זה, ויש כאלה שפחות. וככה יש גם יצירות אמנות שעושות לנו את זה, ואנשים עוברים דרך אותן יצירות אמנות, המונליזה, פיקאסו, לחוויה אסתטית. עכשיו, יש אדם שיכול להסתכל על ציור של פיקאסו ולהגיד, זה קשקוש, הבן שלי מצייר יותר טוב, ולהמשיך הלאה, כן? והרבה אנשים עושים את זה, כן? או אני לא מבין את זה, או דרך מוזיקה, אתה לפעמים יכול להתחבר למשהו אחר. אז הרעיון של הדוקטורט היה שכמו שיש חוקים מסוימים באומנות שעוזרים לחוויה האסתטית, למשל פרופורציות, למשל קומפוזיציה, כן? למשל השילובים של צבעים, הם עוזרים לפי החוקיות הנכונה לחוויה האסתטית. אני חיפשתי
את החוקיות במקומות קדושים כריזמטיים, את החוקיות שעוזרת להוציא את האדם מהמישור הרגיל ולחבר אותו למישור של החוויה של הקדושה. אוקיי? עכשיו, איפה הכובע שלי? אז זה מדגים. התפיסה הבסיסית אומרת שיש שני מישורים של חוויה. האחד רגיל, שגרתי יומיומי, והשני מקודש, נצחי, משמעותי. זה נתמך על ידי הפנומנולוגיה, שיש שתי סוגים של תפיסה, על ידי ביקורת האומנות, וגם על ידי הפסיכולוגיה. והשאלה, מה מעביר אותנו מהשגרתי אל המיוחד, בואו נקרא לזה ככה, אוקיי? לא, בלי מילים מפוצצות. אז מה מעביר אותנו? הדבר הראשון שמעביר אותנו מהשגרתי זה אם יש משהו יוצא דופן. מה שיוצא דופן עכשיו, זה הכובע. אתם שואלים אצלכם מה הוא לובש, למה הוא לובש, כן? זה שונה, זה אחר. דבר ראשון זה מביא לתשומת לב. כן? ואם אנחנו מדברים על מקום, אז שיש דבר כזה, זה ישר תופס את המבט, כן? ושנית, אם אתה רוצה לצאת למיוחד, אז מה שעוזר זה אם אתה פוגש משהו מיוחד. הטענה שלי הייתה במחקר שמה שעושה לאנשים את החוויה בכותל, זה לא היהדות, זה לא מעניין, ולא הנצרות, ולא 2000 שנות, זה חשוב, וזה כן משמעותי, אבל הטענה שלי, ואני שמח לשים את הטענות בצורה חדה, לצורך הוויכוח, כן? שמה שעושה לאנשים את החוויה בכותל זה הגודל של האבנים. אם האבנים היו קטנות, הביקור בכותל לא היה לו את אותו השפעה. זה יוצא דופן, במיוחד שזה אבנים חיות, שאנשים ניגשים אליהם, מדברים אליהם, שמים בתוכם פתקים, וגם חלק יודעים מה יש מעבר לזה, זה שאתה בא עם רקע מתאים זה עוזר. והטענה שלי שאדם שמבקר לא בקבוצה, קבוצה מפריעה לחוויה הדתית. גם יונג אומר את זה דרך אגב, שקבוצה מפריעה לתהליך האינדיבידואציה, זה אחד הקשיים עם התנועות של העידן החדש, שהם מנסים לחוות את החוויות, הקבוצתי מפריע לזה, כי אתה חווה את הקבוצה, יש ערך לחוות את הקבוצה, אבל בשביל לחוות את הדבר האחר אתה צריך להיות לבד. כשאתה בא מוקדם בבוקר לבד והולך לאבנים ומשנה את הליבוש שלך ויורד כלפי הכותל ואתה ניצב מול הדבר הזה, פתאום רגע, אולי יש משהו אחר בעולם, אולי יש פה מציאות אחרת. ואם היו לוקחים את אותו מבנה בדיוק, אני התייחסתי למבנה עצמו, ומעבירים אותו להודו וקוראים לזה מקדש של שיבה, והיו באים לשם הודים, אז גם שם זה היה עובד. אז דבר ראשון זה היוצא דופן. משהו יוצא דופן, בכל המקומות, יש מקומות שמשפיעים, כמו שיש מקומות בטבע שמשפיעים עלינו, למשל לעמוד על הצוק במדבר יהודה בזמן הזריחה, כך יש מקומות בנויים שעוזרים לנו לחוות חוויה אחרת. ולא כל מקום שקוראים לו קדוש זה קדוש. יש בפסיכולוגיה של הדת, מדברים על שני סוגים של דתיות. אחת, דתיות של מצוות, של ביטחון, של שייכות, קוראים לזה דתיות חיצונית. והשנייה, הדתיות השנייה זה דתיות של חוויה פנימית של שינוי, שאני עברתי אותה כשהצטרפתי לאימן, וחלקכם עברו את זה שאדם מאמין בכל ליבו במשהו, וזה משנה את אותו ואת התנהגותו ואת חייו. הוא הולך כמו עז עיוורת, אבל יש לזה ערך, כן? אז הדתיות השנייה היא קשורה לחוויה הדתית, לא הדתיות הראשונה. ולפעמים המחקרים של הפסיכולוגיה של הדת, היה לי
אספר לכם סיפור כבר חברים. היה לי פרופסור באוניברסיטה, קראו לו בנימין בית הלחמי, הוא היה המומחה לאיזו קבוצה שהייתי חלק ממנה, שקוראים לה אימן, והוא כתב על זה ספרים, והוא דיבר שטויות נוראיות על מה שהייתי חלק ממנו, ובאתי ודיברתי איתו, ומתוך זה נהיינו חברים, ועשיתי אצלו עבודה על משהו שקרה שם, והוא כותב בספר שלו על פסיכולוגיה של הדעת, שמחקרים מראים, קודם כל יש אנשים, סטאס וגרילי, שמתארים, שעשו מחקרים כמותיים של כמה אנשים חוו חוויה דתית. מה זאת אומרת חוויה דתית פנימית? זה תחושה של אחדות, תחושה של קבלה, אהבה, ובערך 30% מהאוכלוסייה חוותה את זה, והוא מראה שאנשים שהם חזקים בדת החיצונית, יותר קשה להם לחוות את החוויה הדתית הפנימית מאשר אנשים חילוניים. כי הם יהיו עסוקים במה שהם צריכים לעשות ומה שהם מכירים כבר, ויהיה להם תווית לכל דבר. אז יש שני סוגים של דתיות, ואנחנו מדברים על דתיות פנימית, אישית, תהליך של שינוי שמתואר בכל הדתות, בכל התרבויות. כמו שנאמר, כל נביא הוא בעל תכונות, לא כל בעל תכונות הוא נביא. ואני ניסיתי למצוא מה במקום עוזר לבן אדם שמבקר בו לחוות חוויה כזאת. חוויה הוא תכנן לעשות ככה וככה, פתאום הוא נעצר, העיניים רואות אחרת, האוזניים שומעות אחרת, יש רגע של נוכחות. מסלו מדבר על חוויית שיא בחיים. ואנשים טועים וחושבים ששיא זה עניין, חוויית שיא זה חוויה של הגשמה. לא, חוויית שיא זה גם עניין של הגשמה, אבל זה חוויה שבו אתה קולט את המציאות אחרת. נגיד אתה רגע לפני תאונה, פתאום הכל נהיה איטי וכמו בסלואו מושן כזה, ואתה מודע לעצמך ומרגיש כל דבר ואתה מגיב אחרת. זה רגע נומינזי, אבל בכיוון השלילי. יש רגעים שבהם פתאום התפיסה שלנו משתנה, ואדם מחפש את הרגעים האלה. זה קורה במקומות מיוחדים ובזמנים מיוחדים. אדם קשור לסביבה שלו, אנחנו לא נמצאים בחלל. סביבה, דרך אגב, זה מקור להזדהות. זה שאנחנו פה בתוך חלל הזה, זה משפיע כרגע על השיחה בינינו. אדם מזדהה עם הבית שלו, מזדהה עם השכונה שלו, עם הגוף שלו. אם אני אשאל אתכם מה הזיכרון הראשון שלכם, בואו נשמע רגע. יעל, פסיכולוגית, מה? כן, ואיפה זה היה? זוכר את המקום? כן, אז אם תסתכלו על הזיכרון הראשון שלכם, תמיד זוכרים מקום. אנחנו זוכרים דרך מקומות, אנחנו מזדהים עם מקומות. מקום זה זהות משנית של אדם. ואנחנו לא נמצאים בחלל. אז מה יש במקום שעושה אותו, שיכול לעזור לנו לעבור איזשהו חוויה, איזושהי תחושה? דבר ראשון זה אם יש בו משהו יוצא דופן. זה היוצא דופן. דבר השני, נכון, זה נראה לכם כמו כובע לבן של דרוויש, אז יש פה משהו גלוי ויש פה משהו נסתר. בתוך הכובע של הדרוויש הסתתר כובע אחר, וזה מלמד אותנו שזה אבן ארי. יש צד מואר ויש צד אפל, כן. אמרתי לכם שיש לי הרבה חסרונות, כן. אנחנו דואלים, אנחנו יצורים דואלים. יש בנו טוב
ויש בנו רע. אתם תזכרו את זה, כן? יש בנו רגש ויש בנו מחשבה. והחלק הגבוה שלנו, מה שיונג קורא עצמי, מגיע כשהניגודים מתחברים. יש בנו אמא ויש בנו אבא, יש בנו זכרי ויש בנו נקבי. יש בנו פיזי ויש בנו רוחני. יש עבר ויש עתיד. כשהכל מתחבר, אז אדם הוא שלם. והדבר השני שאני שמתי לב אליו, שמקומות, והזאוויה זה דוגמה טובה לזה, שיש שם שני מוקדים, יכול להיות שני מגדלים, שני בניינים, מישור אופקי ומישור אנכי, שיש ביניהם איזה חיבור נסתר, נגיד שני בניינים כמו בזאוויה, אבל בשניהם יש את אותם פרופורציות, אותם מוטיבים אדריכליים. אז שיש שני דברים ויש ביניהם חיבור, קראתי לזה דואליות מאחדת נסתר, אז זה שאתה מסתכל בחוץ ואתה אפילו בתת מודע שלך יש איזה חיבור בין שני הדברים, ובמקרה של לעמוד על הצוק במדבר זה היום והלילה, השמש והאדמה, כן? הצוק הגבוה והמישור, זה עוזר לחבר את הניגודים בתוכנו, והדוגמה הטובה, הכי טובה לזה, יונג נותן אותה, זה מנדלה. הוא אמר שמנדלה, ציור של מנדלה, היא מורכבת מעיגול וריבוע, עיגול וקו ישר, ודרך התבוננות במנדלה, דרך ציור של מנדלה, דרך התייחסות למנדלה, זה דבר חיצוני, אז זה עוזר לחבר את הניגודים בפנים ולהגיע לעצמי, להשלים את המסע של האינדיבידואציה. אז מה אני טענתי? שמקום יכול להיות מנדלה. אתה יכול להיות בתוך מנדלה, והדוגמה הכי טובה לזה זה מעגלי האבנים של העולם העתיק, כמו רות ג'ומהירי. אתה נמצא בתוך מנדלה, יש שם קו ישר, יש שם עיגול. קו ישר זה זיכת השמש, העיגול זה האבן. והנוכחות של שני הדברים האלה שמתייחסים אחד לשני, לא שהם נפרדים, היא עוזרת לחבר את הניגודים בתוכנו. דואליות מאחדת. זה דבר שני. זה בדיוק הדוגמה, זה שהוא מוציא שפן מהכובע, זה פתאום גורם לנו להרגיש, לחשוב שיש עוד דברים בגו שאנחנו לא יודעים עליהם. כל החוויה של אותו רגע, ברגע שהוא מוציא שפן שאתה לא חשבת שיש שם, כן? כי פתאום אתה רואה שיש עוד דברים שאתה לא, וככה זה בחיים דרך אגב, יש את הגלוי ויש את הנסתר, אנחנו לא יודעים, 90% ממה שקורה פה זה נסתר. אוקיי. הדבר השלישי ששמתי לב אליו בעבודת דוקטורט, וזה המשיך את עבודת ה-MA, ומופיע גם אצל תיאורטיקנים אחרים, שבכל מקום שעוזר לחבר את הבן אדם לחוויה הפנימית, בסוף זה חוויה פנימית, זה נכון, אבל משהו עושה לזה טריגר, אז יש איזשהו מרכז, והמרכז במקרה פה זה אני כרגע, כן? קודם זה היה ניתאי. בכל סיטואציה, בכל מקום יש מרכז. בדרך אגב, בפסיכולוגיה סביבתית שאני הסתמכתי עליה, אומרים שאתה נכנס למקום חדש, בחדר, אתה לא היית שם קודם, אתה צריך לסדר לך אותו, קודם כל שלא תיפול. אז קודם כל אתה מוצא איזה נקודת אוריינטציה, נקודת התייחסות, אחרי זה אתה
מקטלג, מסדר, סליחה, את החדר, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. זאת, הנקודת התייחסות זה הדלת, שם הכיסא, תמיד יש איזושהי נקודת התייחסות, ואחרי זה אתה מסדר, ואחרי זה אתה נותן ערך לסידור, הכיסא הזה הוא נוח, הכיסא הזה, אתה נכנס לרכבת, אתה רואה איפה הכניסה, איפה היציאה, איפה יש כיסא פנוי, ואז אתה נותן למה שאתה פוגש ערך, ככה אנחנו תופסים את העולם, אתה עובר לשכונה חדשה, פה הרכבת, פה המכולת, בסוף אתה נותן לשכונה ערך, השכונה נחמדה, השכונה הזאת ידידותית, קרובה לרכבת וכן הלאה. אז בכל מקום כריזמטי יש איזשהו מרכז, והמרכז הזה, יש בו משהו מיוחד, משהו שונה, משהו שגורם למחשבה, גם לריכוז, עצם פעולת הריכוז. אם אני עכשיו אגיד לכם להתרכז כמה דקות במיקרופון הזה, ואתם תעשו את זה, ולא תציצו רגע בפלאפון, ותאבדו לאט לאט את הפוקוס, מה שיקרה, פעולת הריכוז עצמה תעביר אתכם, את המחשבה שלכם, למצב, למוד אחר, ואם במרכז יש איזשהו משהו מיוחד, כמו במקרה של השירה שלך, או אולי בהרצאה שלי, אז, או שיש שם איזשהו עמוד, או סלע, או משהו, שהוא מחבר למשל בין מישורים, אז זה עוזר לחיבור למישור מודעות אחרת, ודוגמה טובה לזה, לא במישור הפיזי, זה מדיטציה שיש לך מנטרה ואתה חוזר עליה, יש לך איזושהי נקודה של מרכז, אז סביב זה אתה יכול להרגיש דברים אחרים. אוקיי, אני לא הצלחתי כל כך להסביר את זה, אבל לא משנה. עכשיו, הדבר הרביעי, בוא נגיד שאתה פתאום, וזה קורה לי המון, כל הזמן, אני הולך פה בגן, אני שם לב לאיזה עץ מיוחד שהוא שונה מהרגיל, משהו בו, בעץ הזה תופס אותי, אני עוצר רגע, אני מתבונן בו, אני פתאום חווה את המקום, איזה יופי של מקום, ואז אתה צריך לסדר מחדש את העולם שלך. זה המאפיין האחרון שאני מצאתי של מקומות קדושים כריזמטיים. מה זאת אומרת מקומות קדושים כריזמטיים? מקומות קדושים שעוזרים לנו לעבור חוויה, שמשפיעים עלינו, שכל מי שנכנס אליהם, לא משנה מה הרקע שלו, יש סיכוי שהוא יהיה מושפע או מושפע ברמה כזאת או אחרת. כי כל מי שיעמוד על הצוק במדבר יהודה, יש סיכוי שהוא יהיה מושפע. אם הוא יתעסק בפלאפון זה לא יעזור, אבל זה אוניברסלי, אוקיי? אז הדבר האחרון, התכונה האחרונה, שהמקום חייב להיות גדול מספיק ומורכב מספיק, זה בהתחלה לא חשבתי על זה, אבל ראיתי את זה, בשביל לבנות עליו או סביבו או בתוכו תמונת עולם חדשה. חייב שיהיה בו כמה חלקים, קודש, חול, חלק גלוי, חלק נסתר, איזשהו מדרג, פנים וחוץ, שבתוכו גם אפשר לעבור תהליך של ביקור שלוקח זמן, למצוא את הפינה השקטה שלך, וגם שתוכל עליו להלביש את תמונת עולם החדשה שיש לך כתוצאה מהחוויה. אני קראתי לזה מורכבות פרקטלית. אבל אני לא רוצה להעמיק יותר מדי. אז אני חושב שאם היה מישהו אחר חוקר את העבודה, הוא היה מעיף אותי מכל המדרגות. כי מה שהאקדמיה אוהבת, אם הייתי בא באקדמיה ואומר, יש חוויה אסתטית של אנשים שרואים תמונה במוזיאון ופתאום הם עוברים למישור תפיסה ומודעות אחר, ויש חוויה של קדושה ושתי החוויות דומות, והייתי מביא המון התייחסויות ובסוף מגיע למסקנה שכל ילד בכיתה ג' יכול להגיע אליה, שהחוויה האסתטית היא דומה לחוויית הקדושה, זה היה עובר את כולם. אבל בדרך שבה הצגתי את זה לפניכם, רק אבי היה מעביר אותי.
אז אבי והחבר של המנחה, אבל אני חושב שזה טוב. מה אני ניסיתי לעשות? להוציא את העניין של המקומות הקדושים מהיהדות, נצרות, אסלאם, ולהתייחס לעניין הפיזי. למשל, כיפת הסלע זה סמל, ואני אביא כמה דוגמאות ספציפיות עכשיו, זה סמל לאומי ערבי, סבבה? ואנשים מוכנים להרוג בשביל זה, וזה לא טוב, זה ממש לא קדושה, כמו שאבי טוען, ואותו דבר גם קברי צדיקים, כמו שהוא אמר. אבל אם הכיפה לא הייתה נראית כמו שהיא נראית, לא הייתם רואים אותה כל כך הרבה, בכל בית ערבי, בכל תמונה. ומה יש בה? יש בה גיאומטריה מקודשת וקומפוזיציה של צבעים, אם תרצו, ויופי והרמוניה שאין כמעט בשום מבנה אחר בעולם. זה מבנה, ויש לזה מחקרים יפים מאוד, זה מבנה שמבחינת הפרופורציות שלו, ההרמוניות שלו, השילובי צבעים, המורכבות, העדינות שלו, הוא פשוט פנטסטי. ותחשבו על זה, של כיפה זהובה על רקע כחול, זה לא מבנה מוסלמי קלאסי, זה מזכיר לנו את השמש בשמיים. זה שילוב של שני צבעים, אני אתייחס רגע נושא הצבעים, שהולך טוב מאוד ביחד, כי צהוב זה הצבע הכי קורן, וכחול זה הצבע הכי שקט, וזה פשוט הולך יפה ביחד, כן? אז תארו לכם שהכיפה הייתה ירוקה, זה היה קטסטרופה. אני כבר לא מדבר על הנוף של ירושלים. המבנה הזה הוא גם מבחינת שילובי צבעים, גם מבחינת הפרופורציות. המתומן, הפרופורציות שלו נובעות מהכיפה. אם אתה סוגר את הכיפה בשני ריבועים, ממשיך את הקווים, אתה מקבל את המתומן שעליו הכיפה יושבת. אז פשוט הוא עושה לנו את זה. אז לכן זה מצליח בתור סמל. אוקיי? אז אני ניסיתי להוציא את זה מהעניין הזה של יהודים, ערבים, כן, להר הבית. זה לא מעניין. מה שמעניין זה הפרופורציות, הצבעים, הגיאומטריה המקודשת, הסמליות שיש שם. ואני חושב שזה מאוד מעניין. לנו כבני אדם, ויש לנו ברוך השם פה בארץ, אוצרות של תרבות, של אומנות, של אדריכלות, שרק לחשוב עליהם זה boggling the mind, כמו שאומרים, כן? מכל הדתות, מכל הקבוצות, מכל הזרמים, מכל העמים, וזה פשוט פנטסטי, וזה מלמד אותנו שאנחנו מתייחסים לזה בצורה הזאת, במקום על האחרים, משהו על עצמנו, על איך שאנחנו קולטים את העולם. אז זה היה עבודת הדוקטורט שהתייחסה בעיקר לפסיכולוגיה טרנספרסונלית, פסיכולוגיה של דת, יש דבר כזה, פסיכולוגיה סביבתית, ביקורת אומנות וקצת פנומנולוגיה, איך שאנחנו תופסים. יש שאלות? אוקיי, קובי הוא, אני חושב, המטייל הכי ותיק כאן, ועברנו עוד דרך ארוכה ביחד, ובטיול הראשון שהיינו בדמנור, יש איזו קהילה רוחנית באיטליה, קוראים לה דמנור, שהיה להם גורו כזה מאוד מאוד קריזמטי, קראו לו פלקו, וכל יום חמישי היה פוגש את כולם, ואני הייתי ביישוב רוחני בצפון, ושעזבתי שם חיפשתי איך עושים את זה אחרים, יישובים רוחניים במקומות אחרים בעולם. נסעתי שם, התחברתי איתם, הבאתי שם קבוצה ראשונה, קובי בקבוצה הראשונה, ובכל מקום שפגשנו אנשים, אז קובי פחות או יותר שאלתם את השאלה הזאת, איך, תגיד לי, איך, את המהות, את זוכרת? את המהות של דמנור במשפט אחד. גם לואיזה ואבנר היו בטיול הזה. אפשר לספר את הסיפור? רגע, כן. בקיצור, אחרי שבוע כזה, פגישה של כל הקהילה, הוא מדבר על הגביע הקדוש,
במלאכים, באנרגיות. בסוף הוא נותן זמן לשאלה, קובי מרים את היד ואני ישר צללתי מתחת לכיסא והוא ישר התביית עליו, וכן, ואז קובי אמר לו, תגיד לי את המהות של דמנור במשפט אחד, ואי אפשר, כן. אז מה שאומר לך, שלעבוד עם הידיים ולא עם הראש עושים. כן, לעבוד עם הידיים. בכל מקרה, אם אני אנסה להגיד את זה במשפט אחד לילד בן 10, אז קודם כל ילד בן 10 אני אגיד, לך תשחק בחוץ עם החברים שלך ואל תבלבל את המוח, כן. אבל לילד בן 10 שזה אתה, אז אני אגיד שאנחנו חלק מסיפור אנושי משותף שהולך לאנשהו. כמו שאמרתי, ואם אתה תסתכל על ההיסטוריה, אתה תראה את זה. זה לא יכול להיות אחרת. וזה ייתן לך גם עוד משהו. אתה תבין שאתה חלק מסיפור משותף. לא בתיאוריה, לא בפסיכוזה, כן? אלא ביותר לעומק, כן? ויש, אפשר להגיד, שבתוך זה יש סיבה למה כולנו כאן בעולם בזמן הזה. זה בגדול. זה לא דברים מיסטיים, אבל זה דברים שהם ברגע שיש את הקונטקסט, אז זה בא מאליו, זה מובן מאליו. ברגע שאתה חלק מסיפור אנשים משותף, אז אתה צריך למלא את חלקך, למלא את תפקידך. יש לזה משמעות, יש לזה ערך, כן. כן, אוקיי. אני רוצה לשאול שאלה שנוספת למה ששאלתי קודם והתעלמת. האם בגלל בעיסוק, אני מרשה לעצמי לומר, האובססיבי שלך בנושא הקדושה, האם יצא לך, מצאת את עצמך פעם עוסק בביקורת הקדושה? כן. אם למשל בשאלה של ילד בן 10, האם ייתכן שהתרומה לאנושות של מקומות הקדושים בכלל, של הדתות, גרמו הרבה יותר נזק מתועלת? לדוגמה. כן. שוב, אני לא נכנס לדתות, אני נשאר בחוויה של הקדושה. עכשיו, יש אדם קוראים לו מסלו, אם שמעת את השם. אוקיי. והוא טוען, ואני באתי מפסיכולוגיה, לא באתי מדתות, זה לא מעניין אותי. ואני מסכים איתך, וצריך קודם כל לנפץ את כל הדברים האלה, כמו שעשה אבי, יפה מאוד. אבל אם נלך עוד צעד אחד קדימה, אוקיי? אז בגיל הצעיר, עד גיל 40, נגיד גיל של ניתאי, אז החוויה, לפי מסלו, שהיא צריכה להיות השאיפה של האדם, זה לא אומר שכל אחד יחווה אותה, זה חוויית שיא. ומשמעה, לפי מסלו, כפי שאני מבין את זה, שאתה עובר למישור תפיסה אחר, מישור מודעות אחר, וזה קורה הרבה פעמים ברגע שאתה מצליח. זכית בגביע העולם בטניס, זה לא הרגע זה לא העניין של השחייה, זה שאתה שמה כבר אחרי מעמד של 20 שנה, פתאום הרגע הזה נפתח לנצח, כן? ואתה גם יישאר אצלך, ואתה פתאום הכל מתחבר לך, ופתאום אתה מבין דברים. אז זה בגיל הצעיר. בגיל המבוגר, מ-40-50, ולכן זה חשוב כל כך הנושא הזה, החוויית השיא, לפי מסלו, ודרך אגב נדבר על חוויה נוספת שקרא לה חוויית מישור, ואז גם הוא תיקן את עצמו ואמר שזה לא בא אחד אחרי השני, אלא יכול לקרות במקביל, קשורה לחוויה הדתית, להרגשה לא דת במובן של הרבי או השייך, אלא להרגשה שאתה חלק ממשהו גדול יותר,
שיש איזשהו סיבתיות, יש איזשהו משמעות, יש איזשהו נוחם בעולם, ומי שלא חווה את זה, אז הוא מפסיד משהו מהחוויה האנושית. אתה יכול לא לאהוב מוזיקה קלאסית כל החיים שלך, בסדר? נכון שזה משהו מערבי, וגם צריך לפעמים חינוך בשביל לחוות משהו, אבל אם אתה לא תחווה מוזיקה, אז אתה תפסיד משהו מהחוויה האנושית. ודווקא בגיל המבוגר, הגיל ה-50, החוויה הדתית הפנימית היא קשורה לחוויה השיא, היא קשורה לשינוי הזה בתפיסה לגבי המשפחה, לגבי הנכדים, לגבי העצים, לגבי התחושה הזאת שיש איזשהו חיבורים, שיש איזשהו משהו נוסף שמה, שזה החוויה הדתית, לא זה שהרבי אמר ככה והשייך אמר ככה, כן? שיש איזשהו פלא בעולם, כן? זה החוויה הדתית, והתרבות שלנו היא התרבות היחידה, אולי בהיסטוריה, אולי היו אחרות, שהיא מדכאת את החוויה הזאת, ולמרות זאת יש הרבה אנשים שחווים את זה, כן? ובמיוחד החברה הישראלית, כן? קוראים לזה בשם אחר, אבל הרבה אנשים חווים את זה, זה משהו טבעי ומשמעותי לאדם. עכשיו, ביקורת תמיד צריך להיות ביקורת, וטוב שיש ביקורת, והאוניברסיטה מלמדת אותך ביקורת, אבל בסופו של דבר זה החיים שלך, ומעבר למה נכון ומה לא נכון, אתה קובע לעצמך אם אתה מאמין או לא, ועד כמה שישמע מוזר, זה טוב להאמין במשהו. גם אם הוא לא נכון, עצם החוויה של האמונה היא חשובה, כן? לפי הבנתי, לפי תפיסתי, כן? אז גם אם אנחנו פתאים והולכים כמו עיזים עברות, לפעמים זה בסדר, כן? לא תמיד. יש הרבה שטויות בתחום הזה, אבל צריך לתת איזשהו פתח להאמין, וזה אחרי שמנפצים ושוברים ומכסחים את כל מה שיש כיום בעולם לגבי מקומות קדושים ודת. אוקיי, עוד שאלה אחת או שניים ואנחנו נסיים. משהו? מה? אוקיי. יכול להיות שהאנרגיה שהמקומות האלה מפעילה עלינו, פועלת עלינו, זה למשל כמו בהר הארון או ליד הכותל או ליד הדירוג גומליארי בפנים בתוך הנקבה הזאת. אז יכול להיות שהאנרגיה הזאת היא שמפעילה עלינו את החוויה המיסטית הזאת או החוויה המיוחדת? אוקיי, קודם כל, אם היינו עכשיו עושים מסע של 3 שעות ברגל ומגיעים לאיזשהו נקודה לצוק בזמן שקיעה, פה יש צוקים יפים ליד מלון מנדרין, והיינו מדברים שמה, אז השיחה הייתה אחרת, לא שהשיחה לא טובה, אבל המקום עושה משהו מעצם זה שזה מקום אחר. אני מגיע לאנרגיות, רגע, אני מגיע לאנרגיות. המקום עושה משהו, יש אינטראקציה בינינו לבין המקום. אם אתה רב עם הבת זוג שלך, אז עדיף שתצא לשפת הים ותעשו את השיחה שם, מאשר שתעשו את זה בבית. יש המון השפעה בינינו לבין מקום, אז המקום עושה משהו. ושנית, אני אישית כן מאמין באנרגיות של אדמה, אבל לא התייחסתי לזה בדוקטורט, כי יש גבול, כן. אפילו אבי לא היה מעביר אותי. אני מאמין בזה, את יודעת את זה, כן? אבל זה, כל אחד באמונתו יחיה, כן. אוקיי, אחרון. כן. דיברת על מבנה מיוחד
על המיוחד. על המיוחד כמו הגודל של האבן בכותל. כן. במבנים של דתות. אבל יש גם מיוחד בעיצובים ומבנים או פסלים חילוניים. כן. למשל, שאני חושבת על הפסלי ענק של מנהיגים גדולים, שכשגם מפילים אותם, אז מפרקים את הפסל או מפוצצים אותם. כן. הרי זה גם כן מבנים מיוחדים. כן. האם אפשר להקיש מהמאפיינים שדיברת על הייחודיות של מבני קדושה, כן. למבנים אחרים שיש בהם את המשתנים האלה, של יוצא דופן, כן. אוקיי. אז אני בעבודה שלי קראתי לתכונה הזאת יוצא דופן, אבל לא כל יוצא דופן. מכירים את הבדיחה שאחד יוצא מהדלת מהקולנוע ויש לו גיבנת וחדשקונים ואין לו שיער ומורסה כזאת על האוזן, ואומר לשוער, אני יוצא רגע לשירותים, אתה תזכור אותי? כן. אז לא כל יוצא דופן, קראתי זה יוצא דופן נשגב. אוקיי? יש דרך אגב, יש מה שנקרא אלבידי בפסיכולוגיה, המוזר האחר השונה שמעביר אותנו למצב של נומינזי אבל שלילי, כן? והשתמשתי בדוגמה הזאת, אבל אני קרא זה יוצא דופן נשגב, לא כל יוצא דופן. יוצא דופן שיש בתוכו משהו כבר מהאחר, מהנשגב. כי כמו שאומרים, צריך זהב בשביל לקבל זהב, אז יש יוצא דופן גדול, אבל יש יוצא דופן מיוחד. היופי של כיפת הסלע הוא נשגב, הוא אחר, הוא שונה, יש בזה כבר משהו אחר. אז זה יוצא דופן נשגב, זה מה שמעביר אותנו, לא כל יוצא דופן. יוצא דופן, כל יוצא דופן מעורר תשומת הלב, יכול להעביר אותנו לסוג מסוים של רגש, לפעמים פחד, אבל יוצא דופן נשגב מעביר אותנו. אז תגידו מה החוכמה, אתה כבר כאילו אתה קבעת את הכללים ואתה, אבל אני זה הדרך הכי טובה שלי לתאר את זה, שיש משהו יוצא דופן ובתוכו יש איזושהי תכונה אחרת, תכונה של נשגב. כן, סליחה. למה המדע לא תפס את מקומו של הדת? כן, בואו נשמע את כולם ואז אני אענה הכל ביחד. אני רציתי לדבר על העניין האינדיבידואלי בחוויה של הקדושה, כי ניקח את הדוגמה של כיפת הסלע, אז אתה מתאר את הדבר הזה וכאילו אני מתחבר אליו אף פעם, כאילו אני יכול להגיד החוויה האישית שלי הכי חזקה בכיפת הסלע הייתה דווקא פעם אחת שירדתי למטה, הבת שלי הייתה בת שנה, וירדנו שאפשר, היום אי אפשר, וירדנו לחדר למטה, ויש שם שטיחים, חדר מאוד מאוד קטן, וכל המקום למעלה היה עמוס, והחדר הזה היה יחסית לא היה עמוס, וזו הייתה החוויה הכי עוצמתית שכל החוויות שלי במקום הזה, מבחינת קדושה. אז מה השאלה? לא, אז יש גם את העניין האינדיבידואלי ואיך האדם, איפה הוא מרגיש את הקדושה במקום מסוים, כאילו איפה המקום האינדיבידואלי של החוויה הזאת, של הקדושה. כן, אבל את השאלה אני לא... לא, אז האם יש את המקום, באמת אם זה מקום מאוד, התפיסת הקדושה היא אינדיבידואלית. כן, נכון. אוקיי, איך קוראים לך? יורם. יורם, אז אני אשתמש מה שאמרת וגם אענה לך תוך כדי להגיד מה שתכננתי להגיד בסיום. אז אבא שלי היה מדען של ארץ ישראל, והוא כתב ספר, זה אחד הספרים החשובים שלו, על צייריה וציוריה של ארץ ישראל במאה ה-19. זה מדע של היסטוריה, זה גם מדע. אומרים שזה לא מדע, אבל זה מדע. ושם הוא מספר על על צייר שקוראים לו מונק, האנט, אחד הציירים החשובים, הפרה רפאלים, שהוא פגש צייר נביא, נראה קצת כמו אבי, שקוראים לו מונק, שהוא פגש אותו בארץ ישראל במאה ה-19.
והוא, אותו צייר, הגיע לציורים שביטאו איזשהו תפיסות רוחניות עמוקות, שהוא היה חייב לצייר אותם בארץ ישראל. והוא מתאר את כל התנועה, וזה מדע. בסדר? עכשיו, מה שאני עושה עכשיו, אני בונה על זה. ומחפש את הקשרים הנסתרים, את הסינכרוניזציה, את הדבר הנוסף שיש שם. ומה שגיליתי, אתה שאלת למה המדע לא מתייחס לרוחני, נכון? לקדושה. למה המדע לא תפס את מקומה של הדת? כן. במקום דת. אוקיי, אז אני אענה לך. אז אני בונה על זה, ומה שגיליתי, שאותו האנט, שהיה צייר חשוב באנגליה, אחד החשובים במאה ה-19, ומונק שהתחבר אליו פה בארץ, שהוא היה נביא והוא צייר אותו בתור נביא, והם עבדו ביחד והשפיעו אחד על השני, נולדו באותו יום. ובגיל 24 שניהם מסיבות שונות עזבו את הארץ שלהם, אחד את אנגליה ואחד את ארצות הברית, ומשהו דחף אותם והם הגיעו לארץ ישראל. והם נפגשו פה בספטמבר 1854, ומרגע שהם נפגשו הם לא עזבו אחד את השני, הם היו בחווה בארטס ליד, וכתוצאה מהמפגש הזה קרה משהו. נוצר הציור של האנט, הציורים המפורסמים של האנט, על שעיר לעזאזל ואחרים, שאפשר לראות אותם. קרה משהו, יש פה איזה חוטים נסתרים, יש פה סינכרוניות, יש... עכשיו, אני מתייחס לזה, אני בונה על המדע, ואני עובר לתחום של זה לא דת במובן של השייך, לתחום של החוויה הדתית של הרגש. כי זה מה שחשוב, זה מה שמעניין בני אדם. והמדע לא, תפקידו חשוב, הוא הבסיס, אבל הוא לא יכול להחליף את הדת כי אדם מחפש משמעות. ומה המשמעות במקרה הזה? לפי הבנתי, כל אדם, קוראים לזה בסופיות דוסט, כל אדם בשביל שיהיה שלם, הוא צריך למצוא את החבר בחוץ שיפרה אותו, שממנו הוא יקבל השראה, שדרך הדיאלוג איתו הוא יגלה חלקים בעצמו שהוא לא יכול לגלות לבד, בדיוק כמו שדרך יחסים זוגיים אתה מגלה משהו בתוכך שאתה לא יכול לגלות לבד. זה חיפוש של כולנו. ויכולים להיות לאדם כמה חברי נפש במהלך החיים, זה מה שקרה לרומי, פגש את שמס והפך את עולמו, ואתה מוצא מקרים כאלה הרבה ברחבי, במהלך ההיסטוריה. אז הרעיון הוא להסתכל על זה. למה? כי זה רלוונטי גם לנו. המדע נותן תשובות מסוימות, והדתיות, הרוחניות, היא נותנת תשובות אחרות לגבי שאלות שכולנו שואלים את עצמנו, חיים במוות, יחסים וכן הלאה. לכן הוא לא יכול להחליף את זה, ובסופו של דבר, כמו שאתה אמרת, המסע הוא אישי, כל אחד יש לו את הדרך שלו, את הפרויקט חומש שלו, זה היה הפרויקט חומש שלי, מקווה שזה ייתן לכם השראה לעשות פרויקט חומש שלכם, ואנחנו יכולים רק דרך המפגש להשאיר אחד את השני, אבל זה מאוד, כמו שאמרת, אינדיבידואלי. תודה שבאתם. תודה רבה לכולכם על הערב המקסים הזה.